אני מתכבד לפתוח את טקס פרס החינוך היישובי לשנת תשע"ה 2015, ובמעמד זה אני מבקש כבר להכריז על הרשויות שזכו בפרס. עיריית פתח תקווה בראשותו של מר איציק ברוורמן. אתם באמת העילית של העילית של מדינת ישראל, וזה נובע ממנהיגות. כל אחד מכם קיבל החלטה לתעדף את החינוך על פני דברים אחרים. אין תחליף למחויבות של ראש רשות וראש עיר לעניין הזה. אני כל כך אוהב אתכם, זה פשוט מדהים. כולנו שמים את החינוך בראש סדר העדיפויות שלנו. כולנו דואגים לכל קשת התלמידים, לוותיקים וגם לעולים החדשים, מהמחוננים והמצטיינים ועד לנוער בסיכון ולחינוך המיוחד. וכולנו לא מוותרים על אף ילד במערכת החינוך ביישובינו. זה בעיניי האתגר וההישג העיקרי הגדול שלנו, שאולי בזכותו אנחנו זכאים לפרס. אני רוצה להבטיח לתושבי היישובים שלנו ולכם, אנשי משרד החינוך, כי ההישגים שהגענו אליהם הם רק הבסיס להמשך. אנו נמשיך לקדם ולהעצים את החינוך ברשויות שלנו לטובת תושבינו ולטובת החברה הישראלית כולה. תודה.